או. זה מה שאמרנו, אני תאמין. כן, כן, אנחנו נכון לכל השנה. אנחנו לכל השנה במועד. טוב, יש לכם הלכות ראש חודש, הלכה ואר, זין, סעיף נון. וזה בחינת חול המועד. פה רבי נתן מסביר לנו את הבחינה של חול המועד. כידוע, יש מצב של קדושה, שזה בחינת לשון הקודש. יש מצב של טומאה, שזה בחינת לשונות העקום. ויש מצב ביניים, שזה לשון תרגום, כן? הלשון תרגום הוא בחינת קליפת נוגה, שזה מעורב מטוב ורע. פעמים שנכנס בטוב, יש נכנס ברע. וזה הממוצע. אז גם פה אנחנו רואים, יש לנו ימי החול, שזה חול. יש לנו בחינת יום טוב, שזה קודש. יש לנו בחינת חול המועד. אז הצדיק הוא בחינת יום טוב. כן? מי שרחוק מהקדושה ואין לו עניין להתקרב לקדושה, מה שנקרא, זה בחינת חול. מי שמקורב לצדיק, כן, ורוצה להתקרב לצדיק ורוצה באמת לשוב בתשובה, למרות שהוא עדיין בחול, אבל זה בחינת חול המועד. כן? למה? כי הוא בסופו של דבר, הוא רוצה באמת להתקרב. אם יש לו רצון להתקרב, למרות שהמעשים שלו עדיין מקולקלים, אבל היות והוא רוצה להתקרב, אז הוא בחינת חול המועד, וזה בחינת התלמידים שהצדיק. לכן חול המועד, הוא מסביר לנו אחרי רבי נתן, זה התלמידים. וזה בחינת חול המועד שעשו בקצת מלאכות, ומותר בכמה מלאכות. ואמרו חכמנו ז"ל שדיני חול המועד ימסרו לחכמים, שהם יעשו כרצונם להתיר איזה מלאכות ולאסור איזה מלאכות. רק חכמים, יש להם את השיקול הדעת, איזה מלאכות מותר לעשות בחול המועד ואיזה מלאכות עשו בחול המועד הזה. כפי שיראה בעיניהם. וכל עיקר היתר עשיית מלאכה בחול המועד, הוא בשביל דבר האביד. בוא, אין למהר. כן? אז כל היתר של עשיית מלאכה, יש לנו אמנם בחינה של צורכי רבים, כן? אבל מה שמותר ליחיד לעשות בכל המועד, זה דווקא, יש דברים שלצורך המועד, כן? אבל מה שמותר שזה לא לצורך המועד, כן? באופן שיש פה דבר עבד. אם יש פה דבר עבד, למשל, אם הוא לא יקצור עכשיו את התבועה, אז הכל ילך לעבדון, או אם הוא לא יוציא את הפשטן שהוא ישרה עכשיו, כן? אז ירכב. סתם משהו רלוונטי לימינו. אדם עכשיו, הכביסה שלו לחה. רטובה, באופן שאם הוא יחכה עד אחרי החג, זה ירכב, כן, זה יכול, כן. להתאפש, יכול להתקלקל. באופן כזה, מותר לכם לא לחבס. כן? מותר יהיה לא לחבס. כן, וכן זו הדרך. אז יש פה דבר העבד, בדבר העבד, התירו חכמים. אפילו מלאכה גמורה. כמו שהתחיל התנא המשנה הראשונה, במסכת מועד קטן, משכין בית השלחין. עכשיו, למה זה דבר העבד, משכין בית השלחין? כי אם לא נשקע אותו, אז התייבש, כי זה לא, הוא לא מקבל מים ממי גשם, כן? במקום שכל כל המים שהוא מקבל, מהתעלות של ההשקיה, כן? אז אני חייב עכשיו להשקות אותו, כי אם אני לא אשקע אותו, זה גם נפקא מינה לימינו, יש הרבה דברים בחקלאות, מקומות ששם חייבים לנו להשקות, אם לא תשקיע, אז כן? אז כן, כן. ובשביל זה נמצא הדבר רק לחכמים, כי דבר העבד מרמז על העבודים והנדרכים בעוונותיהם. או מי אלו דבר העבד? אותם נשמות שהלכו לאיבוד, הלכו לאיבוד, וצריך עכשיו להשיב אותם בתשובה, צריך להשיב אותם. שגם אותם צריכים לתקן, אבל כל תיקונם הוא על ידי החכמים האמיתיים. לכן אנחנו רואים שכל התיקון שלהם זה דווקא על ידי החכמים האמיתיים, שהם יודעים באמת איך לעזור לכל אחד ואחד.
ושיקיימו דברי מהכל אשר אמרו כי הוא זה. בניהו, איזה השלפה שלי. איזה עכשיו? כי אף על פי שהכל צריכים לקיים דברי חכמים, אבל אין שום מצווה שיהיה נמסר לחכמים לבד לעשות כפי דעתם כי אם דיני חול המועד. זה משהו מעניין, כן? פה במקרה של חול המועד, שבת למשל, זה דאורייתא, התורה פירשה. יום טוב, התורה פירשה. כן? התורה פירשה. מה? אך שיעשה לכל נפש. הוא לבדו יעשה לכם, זאת אומרת, כל מלאכות שבת, והמלאכות האלו והאלו מותר. אבל פה בדיני חול המועד זה שיקול דעת של חכמים. כל המהות של חול המועד, כן? כל הבחינה של חול המועד, זה הכל מדברי חכמים. והעיקר בשביל דבר העבד, שמבחינת נפשות מנצוצות העבודים שאי אפשר להתקן, כי אם על ידי החכמים כנ"ל. וזה סוד קידוש החודש. אנחנו רואים שגם סוד קידוש החודש נמסר לחכמים. שנמסר לחכמים כנ"ל, ועל כן חול המועד בראש חודש דיניהם שווים לעניין קריאת התורה. לכן אנחנו רואים שבראש חודש אנחנו קוראים ארבעה קרואים, ובחול המועד גם ארבעה קרואים, כמו ראש חודש. יש הקבלה בין חול המועד לראש חודש. שבראש חודש קוראים ארבעה, ובחול המועד קוראים ארבעה. כן, מבחינה אחת שנמסר רק לחכמים וכולי כנ"ל, וזה מרמז המשנה משכין בית השלחים במועד. לכן המשנה פותחת, ומה היא פותחת המשנה? משכין בית השלחים. ומה זה בית שלחים? מה? פשט? פשט. שדה שמשקיע על ידי תעלות השקיה. מה? שלא מספיק גם לגשמים, שכן, אם היה מספיק עם הגשמים, לא היינו עושים את תעלות השקיה. מה זה תעלות השקיה? מושכים מהמעיין, כן, תעלה, עד לשדה, ו... ביתה, כן, אבל שם אין מילוס, שם זה בדרך כלל ממעיינות עושים את זה, כן? בדרך כלל השדות שהיו עושים, בית השלחים, זה היה השדות שסמוכים למעיינות. ואז המים הם מגיעים לכאן. וזה מעמד המשנה משכין בית השלחים במועד בין ממעיין שיצא בתחילה, כלומר שהמעיין כבר קיים עוד לפני המועד, ובין ממעיין שלא יצא מתחילה. אז עכשיו אני צריך לפתוח, אני עכשיו צריך לחפור, כן? גם מותר. והכל בשביל דברים העבודים, שמבחינת העבודים והנידחים והאמונותיהם, שכל תיקונם הוא על ידי בחינת הצדיק, שיודע להשקותם גם כן. אז יש מעיין שקיים, ויש מעיין שעכשיו הצדיק צריך בשבילם עכשיו לחפור מעיין. זה מה שדיברנו בשעתו, שהתרגום אומר, ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. אומר התרגום, ותקבלו נולפן חדת בחדווה מבחירי צדיקיה. תקבלו לימוד חדש בשמחה מנבחרי הצדיקים. אז הצדיק חופר לנו מעיינות, וגם רבי נתן מסביר שאברהם אבינו, כל המעיינות שהוא חפר, כן, סתמון פלישתים והם עלו מפר. ואחר כך יצחק שב וחופרה, ושוב הפלישתים סותמים. למה פלישתים כל כך חשוב להם לסתום את המעיינות האלו? מה המעיינות שאברהם אבינו מפריעים לפלישתים? ועוד דבר, מה מסמלים הפלישתים בכלל? כן? אברהם אבינו חופר מעיינות, שזה בעצם גילויי אלוקות, שעם הגילויי אלוקות האלו, הוא בעצם נותן לכל אחד ואחד יכולת להתקרב להשם, ויכולת להתחבר להשם, כאשר הוא יכול להיות בבחינת אחד היה אברהם. כלומר, אני יכול עכשיו ללמד אותך איך תתחבר להשם
ותגיע לדרגה כמו שלעתיד לבוא שנאמר, ולא ילמדו אישית אחי ואישית ראו את השם. תוכל אתה להתחבר לשם, לא צריך לשאול אף אחד. כן. מה? כל התפקיד של אברהם אבינו זה ללמד אותך איך להיות אחד היה אברהם. זה מה שאבינתם אומר בלכות פסח הלכה תהת שם, על עניין של אחד היה אברהם, אומר, מה זה ספרתם לכם? עכשיו אנחנו נמצאים מספירת העומר. מה זה ספרתם לכם? לכם לעצמכם. אם אתה רוצה לצאת מהתומה שלך לטהרה ולקבל תורה, אתה חייב שהספירת העומר שלך תהיה לעצמך. מה זה לעצמך? כלומר, אל תסתכל על האנשים הגרועים ממך, ותגיד למה אני אהיה יותר טוב מהם. וגם אל תסתכל על אלה שטובים ממך. ותגיד, רגע, אם הם מצליחים ואני לא מצליח, סימן שמה? סימן שכנראה אני זפור, נכון? אני יוצא מפה, שמי מונע אותו מעבודת השם? ההסתכלות שלו על אחרים. בין הטובים ממנו, בין הגרועים ממנו. יכול להיות שפעמים חבריו הטובים ממנו ימנעו אותו מעבודת השם. הוא מסתכל על אחרים, אלא תסתכל על עצמך איפה אני אוחז, ומפה אני מתקדם, מהמקום שלי אני מתקדם. זה בכלל שאחד היה אברהם. הפלישתים, הבארות האלו מפריעות להם מאוד. למה? כל המהות של פלישתים זה קליפת הליצנות. חז"ל אמרו במושב לצים לישב, ובמושב פלישתים לישב. ככה דרשו חז"ל. הפלישתים עושים ליצנות מכל זה. למה? מה זה מפריע להם? צריכים להבין שהמלך של הפלישתים נקרא, איך הוא נקרא המלך של הפלישתים? איך? לא. אחיש זה השם הפרטי שלו. אבימלך. אבימלך זה שם כללי למלכי פלישתים. כן. מה זה אבימלך? שהוא רוצה למלוך. הוא רוצה למלוך, עכשיו, כל המציאות שלו הוא רוצה למלוך. עכשיו, כדי שהוא ימלוך ויסתרר עליך, הוא חייב עכשיו להראות לך כמה אתה נחות וכמה אתה חייב אותו. אם יש לו שאלה, אתה חייב לשאול אותו. מה, אתה תשאל את השם? נראה לך שהשם יענה לך? איך הוא אומר, כן? אז הוא כל הזמן, הם דואגים כל הזמן להרגיש מעליהם, וכולם שישארו מתחתיהם, וככה הוא יוכל להמשיך למלוך, וככה הוא יוכל להמשיך לעשות קופה. כן. בתים באומן. כן, ולקנות בתים, ולעשות, כן. וכבוד וכסף. עכשיו בא אחד שמוציא ספרים, מגלה דעת כזאת, שנותן לך עכשיו כלים כאלו, איך אתה יכול להתחבר לשם בלעדיו. זה המעיינות שאברהם אבינו חפר. עכשיו, עם מה הם סתמים, אומרת התורה, עם מה הם סתמו את המעיינות, ועם הלאום, עפר. מה זה עפר? זה עצבות ועצבות. מכניסים אותך לעצבות, ולעצבות, כמובן, איך אני אפילו אותך לעצבות? אם אני אגיד לך שנקודה טובה שבך יקרה מאוד מאוד בעיני השם יתברך, אני אפילו אותך לעצבות? לא, אני אכניס לך לעצבות על ידי שאני אראה לך שעבודת השם זה איפה, אתה צריך להגיע למאדים בשביל לעבוד השם, ואז אתה תיפול לעצבות, ואז אתה תישאר תחתיי כל הזמן, איזה יופי. מה? כי הוא עובד השם. והוא גם מגדיל את עצמו, מדבר על כל מיני דיבורים, כן? בשמיים ממעל, בשמי השמיים, לא בשמיים, בשמי השמיים, כן? ואז אתה תגיד, הוא בטח זה כזה צדיק קדוש, ומי אני בכלל? ומי אני בכלל? וככה, ובתת מודע אנשים מחפשים את זה. למה לא מחפשים את זה? כי זה לא מחייב אותי. אני לא צריך לחשוב לבד, ולא צריך להתפלל לבד, ואני לא צריך להתחבר לשם לבד, הוא כבר ידע לי את כל התשובות, הוא יעבוד את השם בשבילי, ואני אשאר. עכשיו, כל המטרה היא של הצדיק היא להפוך כל אחד ואחד להיות אדם. מה זה אדם? אדם זה בעל בחירה. שאתה תדע לבחור, כן? זה לשון אדם, כן? וגם אדם זה לשון יחיד. מה שאין כן, כל השאר, בריות, אנוש, איש, גבר, כל אלו, יש בהם גם רבים. באדם אין רבים, נכון? איש אישים, אנוש אנשים, גבר גברים, בריאה בריות,
אדם? אין אדמים. אין אדמים. נעשה אדם? יש בני אדם. יש בני אדם. מה זה בני אדם? זה הבנים של הצדיק. או, זה התולדה. עכשיו אני הופך אותך גם להיות אדם. בן אדם זה בגדר אדם. אז הצדיק הוא בחינת אדם, הוא בחינת יום טוב, ואנחנו בחינת חול המועד, כן? חול המועד, שזה לא מועד גמור. מה? אני עדיין חול, מבחינת המעשים אני חול. עם זאת, עכשיו, אבל מה מותר לעשות ביום טוב? מלאכת דבר העבד, בשביל אלו שהלכו לאיבוד. ואימה פותחת המשנה, משקין בית השלחים. מה עושים? משקין, זאת אומרת פותחים מעיינות, כן? בין שהמעיין פתוח, בין שצריכים לפתור מעיין חדש. זאת אומרת, וזה כל העבודה של הצדיק בעצם, לתת לנו תורה דת, שזה נקרא מעיינות מעייני הישועה. כמו שכותב עמק המלך, מה זה, למה זה נקרא מעייני הישועה? כשהוא יושיע אותנו ממכת חושך העיוורון והמסכים המבדילים בינינו לבין אבינו שבשמיים. ואחרי זה שמוע מעייני הישועה. מושיע אותנו מהחושך הזה, כן? לכן זה נקרא, כן, שזהו בכלל משקין בית השלחים. למה זה נקרא שלחים? שנקרא שלחים על שם ושולח מעייניו על פני חוצות. ומה זה חוצות? וזה בחינת הצדיקים הגדולים שיכולים להשקות גם אותם שהם מבחוץ. כן? אלו שנמצאים, איפה נמצאים? שעדיין הם נמצאים בחוץ. לגמרי, בבחינת יפוצו מעיינותיך חוצה. חוצה. לאן צריכים המעיינות שצריכה להגיע? לאלו שנמצאים חוצה. זה מה שידוע הסיפור עם הבעל שם טוב, שהוא נקרא זה חלו של משיח, שאל אותו מתי התימר. אז הוא אמר לו, כשיפוצו מעיינותיך חוצה. מה זה יפוצו מעיינותיך חוצה? לא עכשיו תקרב לי את אלו שנמצאים בתוך הקדושה. אלא שהמעיינות שלך יגיעו לאן, לאלו שנמצאים מחוץ הקדושה. זה משקין בית השלחים. חוץ הדייקה. וזהו בין ממעיין שיצא בתחילה, בין שזה מדובר על מעיין שיצא בתחילה, בין ממעיין שלא יצא בתחילה. היינו, לא מבעיה, כלומר לא צריך לומר שהם יכולים לשלוח מים על פני חוצות, שמקום הרחוקים מאוד להודיעם גם כן מאלוקותו התברך ולהוציאם ממקומות החיצוניים מאוד, ולא מבעיה שהם יכולים להשקותם ממעיין שיצא בתחילה, שכבר היה מעיין, אלא שנתקלקל. כי לכאורה, אם המעיין משקה, איזה פעולה אני צריך לעשות? אלא מדובר, שיתקרב, מה זאת אומרת? היה שם המפולת של עפר, אבנים, אני יודע, וזה עכשיו, המעיין נסתם, וצריך עכשיו לפתוח אותו שוב, כן? הוא נסתם, כמו שהסיפור עם הפלישתים, כן? ועכשיו צריכים לחזור ולפתוח אותו מחדש, או לפתוח את המעברים, לפתוח את התעלות, לפעמים התעלות נסתמות, כן? שזה מה שקורה איתנו מדי פעם, אפשר לומר מדי יום. כן, אתה מקבל אור מהצדיק, למחרת כבר הפלישתים דאגו לסתום לך את זה, שלא יגיעו חלילה המים. איזה פלא זה, זה יום יום, זה מלחמה יום יומית, יום יום, הצדיק פותח לך מעיינות. זה רגעים תבחננו, זה לא יום יום. כשאני אומר יום, אני מתכוון ל... זה בתוך היום, הרבה פעם. כן, הרבה פעם היום. פתאום, עוד פעם, קלאק, מסתם, מסתם. אבל זה צריך. עכשיו, באמת כל זה לטובתנו. למה זה לטובתנו? כי כדי לקבל את האור של הצדיק, חייבים לעשות כל הזמן התעוררות דילטטה. מה זאת אומרת האור הזה? כלומר, לחפור מעיינות, לא מצפים מאיתנו שנוכל לחפור מעיינות. אין סיכוי. אבל לפחות את האפר הזה ששמו לך, סתמו לך את המעברים. כן, כן, בדיוק. תפנה קצת, כן. כן. לכן אין דבר שרבנו הזהיר עליו כמו השמחה. כי השמחה, היא בעצם זה הפינוי של העצבות, של האפר הזה. האפר שהפלישתים סותמים. לכן שורש, אגב, מה שורש המילה פלישתים? פלש. פלש אותיות שפל.
יש שפל של בחינת אפר בקדושה, ויש שפל של בחינת אפר בסתרה. אפר בקדושה, בנפשי כאפר נכונתי, שאני מתבטא לגמרי לדעת של הצדיק, זה שפל בקדושה. ושפל בסתרה אחרא, שאני מרגיש דפוק, אני גרוע, אני על הפנים, ולכן, רואים שגם הראשון שעשה מחלוקת על רבנו, מי היה? הסבא, לא? שיפולי. שיפולי אותיות. שפן. שיפולי? שפן. שפן. גם כן, מאותו שורש. גם אותו שורש של פלישתים. בא לך עכשיו... זה לצלות, מחלוקת הסבא צוחק. כן. שאתם רוצה מחמם. עושים עזרו להקבל שרואה אותם לזה. אתם רוצה מחמם להם. לא, סמך מהם אריה לי. סבא משיפולי אריה לי. זה השם, זה השם המלא של סמך מהם. נכון? בשמחה, סמך מהם. סבא משיפולי אריה לי, ראשי תיבות של השם של סמך מהם. זה גם הרצנות. מה? זה גם האותיות שלו. איך? אסלאם. בין האסלאם זה גם קצת. נכון. אבל יצאנות שהוא הזקן והוא צחק. אתה רואה שגם הם קשורים, מה זה הפלסטינים? פלסטין זה על השם ארץ פלישתים. נכון. אתה רואה שכל... ועד היום יש לנו... כן, יש לנו מחלוקת. הם באמת פולשים דרך אגב. מה? הולכים כבר צדיקים, הולכים את זה לאיזה, פולשים. כן, כן. באמת המקדש שלנו. לא, אני חושב שלנו. כן, פולשים. שלנו בתמיד. זה בדיוק מה שהם עושים. שמואל הנביא. כן. קברי אבות שלהם, שמואל הנביא שלהם, קבר רחל שלהם. הכל... מה אתם עושים? כן, יוסף הצדיק. כן, יוסף הצדיק. יוסף הצדיק. גם ב... נביא סנדו. כן. מה לכם? מה לכם? אין קשר. מה הקשר? אפילו על הבית שלהם. כן, כל זה. נביא סמואל. אין להם מספיק צדיקים, אז הם נותנים שלנו. איזה צדיקים יש להם. איזה צדיקים יש להם. פעם ראית שיש... פעם ראית שיש להם הילולה. איזה הילולה יש להם. צדיק אורגינלי. יש להם הרב חנוכה. לכן, אנו שלא מבעיה שהם יכולים לשלור מים על פי חוצות, שהם יכולים רחוקים מאוד, להודיעם גם כן ולכותו יתברך, להוציא מחומות החיצוני מאוד, ולא מבעיה שהם יכולים להשקותם ממעיין שיצא מתחילה, שכבר היה מעיין, אלא שנתקלקל, ולא יכולים להשקות ממנו עוד ריבוי קלקוליהם, אלא אפילו ממעיין שלא יצא מתחילה. כלומר, מרוב הקלקולים כבר אי אפשר להשקות, אז עכשיו הצדיק עכשיו, הוא בעצמו חופר שיגיעו המים לאלו שנמצאים בחוץ, אלא אפילו ממעיין שלא יצא מתחילה, שלא יהיה שום מעיין החוכמה, יצא משם תחילה. אבל כשיאמין בצדיקים ויעשה ככל אשר יאמרו כי הוא זה, יכולים לתקנו גם כן. לכן כל עניין של מלאכת חול המועד זה אמונת חכמים. כל התיקון של חול המועד זה עדיין אמונת חכמים. וזה כל כך חמור שהמבזה את המועדות, המוחזה אני אוכל כל יום הבא. לא כתוב שכי שמחלל שבת... שתוכל בדיוק, אם בית השולים חזר. זה יותר אפילו כאילו העומר, זה מנהג לא להתגלע. בכל המועד זה הלכה. מבזה את המועדות. מבזה את המועדות, נכון. מה שכן בעומר. אבל לא רק הלכה, זה אין אוכל כל יום הבא. מבין, כן. אבל מה זאת אומרת המועדות? שמה צריך לעשות? לא, אם הוא עושה מלאכה. מה? ומה זה מתבטל? לעשות המועדות? שהוא עושה מלאכה בכל המועד שאסור לו לעשות. זה ברור. ברור. שהוא מתנהג גם, שהוא מתנהג במועד כמו חול גמור, כן? כן, הוא עושה נגיד אפילו עמודות בבית. כן. שהם לא... זה יום טוב. בוא נהיה משפץ, עכשיו הוא בחופש, שבוע בחופש. יש לו שבוע חופש, מה עבודה? יאללה, נעשה עכשיו... שיפוצים. מה? שיפוצים. שיפוצים. לבש בגדי חול.
בגדי עבודה, זה... גם במועדות ראוי ללכת עם זה, עם בגדי שבת, שזה גם בכלל... מכבה את המועד, כן, לא עכשיו אתה... אלא אם כן בן אדם עובד, יש מקומות שמותר לעבוד, כמו בן אדם עובד במקומות ציבוריים. בית חולים, וזה, מקומות... כן, תחבורה ציבורית, כל מיני. חברה קדישה. אבל סיים את העבודה, מגיע הביתה, מחליף זה... איך? אה, בית חולים. תמשיך אותם בגדים כל היום. זה בעבודה עצמה. סיימנו. כי אתה רואה ששאר... איך אתם מתחלקים בעבודות בפסח? אמר, כמו בכדורגל, אני הפועל ועם מכבי. אני הפועל ועם מכבי. זה עובד את זה, שתה. אז זה נאמר, ובאו העובדים. לא. זה העובדים. העובדים. זה הידושים. מה? מה? אין בית המדרש בלא חידוש. אז לא רק שמותר לפתוח מעיין שהיה פתוח, אלא אפילו מותר לפתוח לצדיק מעיין חדש, כן? כדי כן. אבל כשיאמין בצדיקים ויעשה ככל אשר יאמרו, כי הוא זה, יכולים לתקנו גם כן. אז הצדיק יכול גם אותו לתקן. אם הוא יאמין בצדיק. כי הצדיקים חותרים וחופרים מעיינות חדשים תמיד. בעיקר בשביל נפשות העבודים. לשלוח להם מים על פני חוצות, אפילו אותם שהם מבחוץ לגמרי. אפילו אלו שנמצאים לגמרי מחוץ לקדושה, ואין להם שום שייכות לקדושה. עם זאת, הצדיקים חופרים מעיינות עבורם, אבל כל זה בתנאי, כמו שאמרנו, שהמקורב משתדל להתקרב לצדיק. איך משתדל להתקרב לצדיק? אומר רבנו, העיקר תלוי ברצון. אם יש לך רצון, זאת אומרת, יש לך אמונת חכמים, הוא יכול לתקן אותך. אבל אם, שזה בחיית חול למועד. אחד שאין לו רצון, וחולק, או חולק על הצדיק בכלל, אז זה חול לגמרי. אז זה חול. הוא, כל המהות שלו הוא חול. עליו, זה נקרא שהוא מבזה את המועדת. לכן אין לו חלק העולם הבא. כן? אין לו... מה זה העולם הבא? זה אור של הצדיק. כי העולם הבא, כל המהות של העולם הבא, כמו שדיברנו על זה בשעתו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זאת אומרת, ברא את התשובה, התשובה הייתה עוד קודם העולם, ואיפה הוא גנז את התשובה? אומר הזוהר, איפה הוא גנז אותה? בעולם הבא. התשובה. את התשובה, הוא גנז אותה בעולם הבא. אבל אומר הזוהר, אבל משם הוא המשיך אור דק, כן? כן? שזה הצדיק יסוד העולם. ואם מתקשר מה שדיברנו, הרי אם תקשר לזה גם, אם אומרת התשובה גנסת בעולם הבא, אז כשהוא עושה תשובה, הוא בעצם מושיך את זה משם. כי העולם הבא זה... הוא לא שייך ממד הזמן. לכן כשהוא עושה תשובה, הוא מתעלם מעל הזמן, ואז אתה שייך לשם. אבל אחרי שחולק על זה, אז הוא לא שייך בכלל לממד של העולם הבא. הוא לא שייך לממד התשובה. כמו שהסברנו, במשל עם ה... עם המקלט התת-קרקעי שהוא חשוך לגמרי, כי לא נכנס אליו שום טיפת אור, אבל מעל המקלט יש חדר בנוי ויש שם פרוז'קטור ענק, וקדחנו ברצפה של החדר חור בעובי של מילימטר. זה מה שאומר הארי, שהאור הזה נכנס, אבל הוא לא נכנס רחב, הוא נכנס בצורה... ממעלה, מי שקרוב לקרן האור הזאת, אז יש לו אור. כמובן, זה לא האור שלהם ש... זה לא האור של החדר, אבל יש לו אור. בעולם הבא, שם האמת מתגלית לחלוטין, זה החדר שנבנה למעלה. זה עיקר האור התשובה נמצא שם. מי שמרוחק מהקרן, שורי בחוש. אז אם אתה מתקרב לקרן, אז כמו שאמרנו, הצדיק הוא בחיית יום טוב, זה האור בעצמו. המרוחקים, זה חול. המקורבים, מבחינת חול המועד. כן? עכשיו, מזה שמבזה את המועדות, אז בעצם מתרחק מאור התשובה, מאור העולם הבא. לכן, אני אוכל את העולם הבא, נכון?
כמובן, למה חכמים אמרו ש... עכשיו, בזה את המועדות, אני יכול לקרוא לנו מה. העיקר, העיקר שיבטל דעתו בשביל דעת הצדיק. ככה הרבה דבר. זה נקרא מקורף. וכל זמן שנשאר משכל עצמו משהו, אפילו משהו, אינו מקורף. זאת אומרת, יש לך אחד אומר, שמה, אני רוצה לקיים, אבל מה לעשות, יש לי, קשה לי. בסדר. זה כל המועד. יש לך אומר לך, לא, לא, אני חושב שלא צריך. גם לי יש דעה. אתה מבין? אתה מבין את ההבדל? כמו שאחד אומר לך, שמה, תפילין, צריך להניח. למה אני לא מניח? קשה לי. והוא אומר לך, לא, לא צריך להניח תפילין. יש הבדל ביניהם? שניהם לא מניחים. שניהם לא מניחים. אבל מה ההבדל? זה מומר לתיאבון, וזה אפיקורס. זה אפיקורס, כן? הגיעו ענני הכבוד. מה? מי שפה, אני לא מרגיש עם זה, מי שבא משם? לא פה עכשיו? טוב. מזר המז התן הקדוש בהתחלת מזר על מועד קטן, משקים בית השלחים שבשביל דבר העבד, בין ממעיין שיצא בתחילה ובין ממעיין שלא יצא בתחילה וכנל. עכשיו, ואז פה מסביר את המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. בעניין של פוחת והולך או מוסיף והולך, כן? אז איך זה גם קשור לעניין הזה? כי בית שמאי סברי שאין להתחיל כי אם עם זקנים וצדיקים עובדי השם. בית שמאי סוברים, עם מי צריך להתחיל? עם צדיקים, עובדי השם, קדושים, איתם צריכים להתחיל להעיר להם. להעיר עליהם כל האור, כמו שנהגו כמה גדולים, שלא קיבלו הישיבה כי עם צדיקים. וכולי, שזה דעת רבן גמליאל, כל תלמיד שאין תוכו כברו, אסור למד את התורה. שבית הלל מה אמרו? תחת לכולם. אם כך, מה עשינו? לא השארת מקום היום. הרי למי מיועד אור התשובה? לכולם. למי זה מיועד? לאלו שאין מוכן. למי שצריך. כמו שאומרים, לבית חולים מתקבלים רק אנשים בריאים. כן? רק אנשים בריאים לחלוטין יכולים להיכנס, רשאים להיכנס לבית החולים. הרי בית החולים מיועד לחולים, אומרים בית הלל. כן, אז כל המטרה שלו זה רפא את החולים. אז אם נעשה ככה, מה יהיה עם אלו? יוכלו לעבדות, כן חלילה. אבל גם בבית חולים יש מחלקות. נכון. כל אחד והרמה. אבל עם זאת. כן? אבל עם זאת, ודווקא אלו שבמצבים הכי קשים, בהם משקיעים הכי הרבה. זה לא מקבל את כולם. מה? לא. זה צריך להיות משהו באמצע, זה לא כמו רגילה, אני מוצא. זה לא אומר... כן, אבל פה עניין שהצדיק עכשיו הצדיק צריך עכשיו להעיר את האור של התשובה. למי הוא יעיר את האור של התשובה? יעיר אותו לצדיקים? גם הם צריכים. גם הם צריכים, גם אותם צריכים להשיב. גם הצדיקים צריך להשיב אותם למותם הבן אמר. גם הם חוטאים, אני לא חוטאים, אתה רואה שגם הם חוטאים. לא, מה זה אחר? אצלם החטאים זה לא חטאים שעוברים על שכן ארוך. זה כבר אחד מהמוחד. אבל התשובה זה... אבל עצם זה שהוא לא רואה את אחידות השם. הוא מתגאה, אבל אם הוא מתגאה הוא צריך תשובה. נכון. אין צדיק שלא מתגאה. אז ברור שה... מתגאה הוא לא צדיק. רק רב, מה אתה אומר? לא, הוא צדיק ברמה של... הוא עושה...
הוא שומר על השולחן פיקס. הוא, כן, אבל יש פה משהו דק מאוד של, של אפילו מספיק שהוא פוגם באחדות השם. הוא לא רואה שזה הכל השם. מה? אוקיי, אבל, אבל כמו שאמר, אבל אם אנחנו נתחיל רק איתן ונעיר להם את האור, ורק אחר כך נראה איך נעביר את האור הלאה, בינתיים אלו ילכו לאיבוד. דבר העובד. כן, דבר העובד. אני עכשיו לא יכול עכשיו לקחת סיכונים, כן? אלו, אלו, זה כמו שהאימא עכשיו, הבן, הבן חולה במצב סופני בבית חולים, והילדים עוברים בבית. עם מי האימא נמצאת? עם הילדים בבית או עם הבן בבית חולים? יפה. אז מה? היא תהיה עכשיו עם, עם, עם הילדים בבית, תטפל בבריאים. לא, אני, הוא צריך אותה באופן דחוף, צריך באופן בהול. מה? בית שמאי ככה סברו. כן. גם קושייה. אז בית שמאי סברו שלא, כמו, כן, כמו רבן גמליאל, שכל תלמיד שאין תוכו גברו, אסור ללמדו תורה. יהיה... מה? כן, ודעת רבן גמליאל. לא, ממילא, למה? אחרי שהוא ירד, לא כל בית המדרש. אז לפי זה הרב אולי מדבר גם את כל הבחורי הישיבה הם אולי. אבל תרף, תרף. לכאורה הם נורמליים. רק שנייה, שנייה, שנייה. תרף נראה שבאמת כדי להבין זה נכון צריך לשלב את שני הדברים ביחד. כן? תוכו גברו, אין מי תוכו גברו? אז רגע, רק שנייה, סבלנות. ואחר כך, פוחד והולך. מה זה פוחד והולך? זאת אומרת, עכשיו אני לא יכול לתת את האור המושלם רק למושלמים, ואת האור לפחות מושלמים אני אתן אור קטן יותר, שזה פוחד והולך, ולפחות אני אתן אור קטן יותר, ולפחות אור קטן יותר, עד שאני אגיע למצב שאני אתן לאלו שרחוקים, אני אתן להם אור מזערי. עכשיו בית הלל אומרים, אם אתה תיתן לאלו הרחוקים אור מזערי, אתה יודע מה יקרה? הם לא יצאו מהרע שלהם. דווקא בגלל שהם רחוקים מאוד, התרופה שלהם זה סודות התורה הכי גדולים. מה שרבנו מדור סמך. בדיוק. איתם, דווקא בגלל זה, דווקא בגלל שהם כל כך רחוקים, אז אני חייב עכשיו לתת להם את האור הכי חזק. להלביש להם אותו. להלביש להם אותו כדי שהם יוכלו לקבל אותו. אבל אתה חייב לתת להם את האור הכי גדול. זה כמו שאחד אמר לרבנו, הרי מי ששומע את הדרושים של רבנו, רבנו עכשיו, אחרי התורות שהוא אמר, זה היה גם... יש שם גם אנשים פשוטים, אז אחד אמר לרבן, שהוא מספיק לו מוסר פשוט, הוא לא אומר את כל העמקויות, כל המהלכים, איך אומרים, כל הזה, חותם בתוכותם, זה איך אומרים, תהיה מוסר פשוט, זה תהיה. כן, אז רבן אמר שמי שחושב שהוא לא מבין בתורה שלו, הוא אפיקורס. כי הוא דיבר לכל המדרגות. מה זאת אומרת? יכול להיות, אולי שהוא לא, אולי בשכל לא הבנת את כל הרעיון, אבל זה לא, זה לא אומר שזה לא עושה את הפעולה. אולי, אולי הבנת מתוך זה איזה מילה, שתיים, שלוש, וזה בדיוק מה שאתה צריך, לעת אתה. כן? אז, עכשיו, מצד אחד, לרפא את הנשמות האלו, זה רק עם האור הגנוז. כן? זה לא עם מוסר פשוט, מוסר פשוט לא יעזור לך. לא יצא, לא יעיר אותך בין. כן? לא, לא יעשה כלום. אולי רק ירוס את... ירס לך יותר לעצבות. שתראה כמה אתה גרוע וכמה אתה זה. לא אולי, בטוח. עכשיו, כן? ועכשיו, כדי להעיר אותם, להעיר אותם באמת, חייבים את האור הגנוז. לכן הסודות הכי גדולים, מתי התגלו הסודות? כשעם ישראל נחרב בית ראשון, נפתח, כן? יורדים לבבל, שם מתגלה התורה שבעל פה. כן? שזה התחלה הגילוי של התורה ש... של פנימיות של התורה, שזה אמונות חכמים, כן? עם ישראל יורדים יותר, כן? עכשיו, בין בית ראשון, בית שני, כן? התגלה מגילת אסתר. סיפור המעשיות. סיפור המעשיות של קדמוניות. התגלה כל האור של פורים. עם ישראל יורדים יותר אחר, בסוף בית שני, בא רשב"י, מגלה את סודות התורה, את הזוהר, כן? עם ישראל יורדים יותר, מגיע הארי הקדוש, מגלה יותר, עם ישראל יורדים יותר,
בא בעל שם טוב, מגלה תורת החסידות. עם ישראל כבר ירדו למקום שנאמר ותרד פלאים. כן, פלאים, זה לא נתפס בשכל. אז פה צריכים לגלות את הבא איש פלא רבנו. ברור. כי ירדנו כל כך שאנחנו חייבים עכשיו את האור הכי חזק. האור הזה לא הספיק לנו. לכן אמרו חז"ל, דברים שלא נתגלו למשה מסיני, נתגלו לרבי עקיבא וחבריו. עכשיו, מי מגלה את זה? דווקא רבי עקיבא, שהוא בחינת בן גרים, הוא מגלה את סודות התורה, מה שלא גילה אותם, מה שלא גילה אותם משה רבנו. כן, אבל זה חסידות לא גבוהה. רבנו צחק מזה שאמרו שבתורה שלו נמצאים כתבי הארי. כן? יותר גבוה מכתבי הארי. כן? הוא נמשיך את זה ממקום עוד יותר גבוה. לכן הוא עכשיו, ככל שזה נמשך ממקום גבוה יותר, ככה זה יכול לרדת למקום נמוך יותר. זה הסוד שבמקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא אמיתותו. עכשיו, ודווקא בגלל שירדנו כל כך, יש לנו גם כלים לקבל את האור הזה. הכלים שלנו התעבו, נהיו כלים חזקים, שהאור הזה לא יפרק אותנו. כן? זה מה שאמרתי לך. הבדיעבד האנושי הוא הלכתחיל האלוקי. לכתחיל לא יעשה כן. זה בדיעבד אנושי. הירידה היא בדיעבד, מבחינת השכל האנושי. אבל מבחינת השכל האלוקי זה לכתחילה. אתה יודע למה? כי אני רוצה לגלות לך את האור הזה. בשביל לגלות לך את האור הזה, שזה האור של התשובה, שזה האור של הרחמנות האינסופית של השם, אז איפה זה יתגלה? איפה זה יתגלה? דווקא במקומות האלו. מצד אחד, אנחנו מבינים שזה בדיעבד, אבל באמת לאמיתה, מצד החשבון, מצד האמת לאמיתה, כמו שהרפתאי אומר, כן? שיצא שחטא אדם הראשון היה בעצם, הוא היה אונס גמור, אומר הרפתאי. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את מידת רחום וחנון דרך אפיים, אז בשביל זה הוא צריך אדם, והאדם הזה יחטא, והאדם הזה ירצה לשוב בתשובה, והשם ירחם עליו, ויחנון אותו, ויעריך איתו אף, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בלי סוף, וככה מתגלה כמה הוא באמת רחום וחנון דרך אפיים. אז ככל שהמקום יותר נמוך, ככה זה מתגלה בעוצמה יותר חזקה. אז מצד ההסתכלות שלנו, שאנחנו נמצאים מתחת מימד המקום והזמן, זה נראה שהיה פה מהלך שהוא בדיעבד, נכון? ומה עם מידת הדין? מה? שהיא גם משתולדת לפעמים? שוב, מידת הדין, יש לה גם תפקיד, כן? אתה יודע מה התפקיד של מידת הדין? לאזן. לאתגר. רבנו אומר שכביכול, חז"ל אמרו שכביכול היצר הרע של הקדוש ברוך הוא, כן, זו מידת הדין. שהן גבורת גבורתו שמתגבר, אומרים חז"ל, שמתגבר על יצרו ונותן ערך אפיים לרשעים. מה התפקיד של מידת הדין? לאתגר. כמו שהיצר הרע תפקידו לאתגר אותך. כמו שאתה מבין שאדם עכשיו נכנס למכון כושר, מביאים לו עכשיו משקולות או מכשירים שיתנגדו לו. ועכשיו הוא צריך לעשות התנגדות, כוח נגדי. ועל ידי ההתנגדות שלו, אז זה גורם לפתח את הכוח שקיים בו בעצם. קיים בו הכוח הזה, זה לא הכוח שהוא מייבא אותו מבחוץ. הוא מפתח את השריר שקיים, רק הוא מפתח אותו, נכון? עכשיו, בשביל זה מה אני צריך? והוא צריך להתנגד. עכשיו, כמובן, זה צריך להיות בפרופורציה. אני אחד שנכנס למכון כושר, אני לא אתן לה עכשיו ישר 300 קילו, תמיד. נכון, משקולות? כן, גמר את העלות. אבל מה, אני אתן לו 20 קילו, 25 קילו, לאט לאט אני רואה שזה כבר לא, זה לא מאתגר אותו, נגדיל לו את זה, עוד טיפה.
יכול להיות שהוא יגיע ל-300 קילו עוד כמה שנים. יכול להיות, כן. אבל, לכן כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. למה יצרו גדול ממנו? כדי שיאתגר אותו. עכשיו, כביכול, לקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, יש, מה זה היצר הרע של הקדוש ברוך הוא כביכול? זו מידת הדין. אני אומר כביכול, כי כמובן, זה מונחים שאנחנו... שבעצם נועדה מידת הדין לגלות את מה? את הרחמים הגנוזים אצלו, את ה... שאי אפשר היה לגלות אותם בלי זה. אז כל פעם שיש מידת הדין והוא מתגבר על יצרו, אז מתגלה כמה הוא יותר רחפיים. אז הן גבורת גבורתו, אמרו חז"ל, כן? שמתגבר על יצרו ונותן ערך הפעם לרשעים. שהוא מעריך אף, אז פה מתגלה, כן. אז למידת הדין יש תפקיד, אבל כשאנחנו מסתכלים על מידת הדין כדבר בפני עצמו, שזה בעצם הבעיה של השכל האנושי. השכל האנושי, הוא לא יכול להבין את ההפכים ביחד. הוא לא מודד את הדברים במרחב, הוא לא יוצא ממימד הזמן והמקום והצמצום, הוא לא יכול לנסוע הפכים. אז אי אפשר להסביר את זה לשכל האנושי, הוא לא תופס את זה, כן? מבחינתו זה יש פה דיעבד, לכתחילה, אין דיעבד, זה הכל, הכל לכתחילה. זה הכל לכתחילה. כל זה בשביל לגלות את זה, כמו שאמרנו, תבין. אבל הרבה, שאלה, מה זה שמידת הדין פוגעת כביכול? לא באנו לשלום. בסופו של דבר, עוד פעם, אני יכול להסתכל על זה מבחינה ממוקדת, ואני יכול להסתכל על זה מבחינה רחבה. לא, אתה דבר... רגע, להסביר, אה? כן? אז שנייה, תן לי לסיים את המשפט. מבחינה ממוקדת, אני רואה את זה עכשיו, פגעה מידת הדין, הכל טוב ויפה. אבל אם אני אסתכל על התמונה הכוללת, זה כמו שאחד נכנס לסרט, עיתונאי נכנס לסרט, ראה את הסרט, יצא הוציא כתבה שסרט מתחת לכל ביקורת. בחיים לא ראיתי סרט כזה גרוע. מגיע המפיק של הסרט, שאל אותו, תגיד לי, אתה ראית את הסרט שלי? אומר, כן, ראית את כולו? אומר, לא, נראה לך שיש לי זמן לראות כל הסרט? אני באתי, ראיתי 5 דקות, וסרט זוועה. אומר לו, תגיד לי, אתה צריך אשפוז דחוף. אנחנו בסרט הזה השקענו 50 מיליון דולר, אתה יודע? תביעה. מה? תביעה. כן, 50 מיליון דולר השקענו בסרט, אתה יודע איזה סרט זה? כן. אתה על פי 5 דקות יכול לשפוט את הסרט שלי? נכון, אתה רוצה לשפוט את הסרט שלי בכבוד. תבוא, תראה אותו מההתחלה, רב עד הסוף. אז, בסדר. מוכנים לקבל את הדעה שלך. אבל על פי 5 דקות, בידה באה עכשיו לעולם הזה. כמה זמן היית פה בעולם הזה, בסרט שלי, אומר השם? כמה זמן? 70 שנה, 80 שנה, כמה דקות זה בכל התסריט? אם אנחנו מדברים עכשיו על 6,000 שנה, כמה זמן? וכמה ראית? היית בכל המכלול, אתה מכיר את הסיפורים של כל הגלגולים שהיו ושיהיו וכל ה... יש לך כל הנתונים כדי לשפוט? יש לך את הנתונים? אז בכבוד, מה יש לך לדבר? על מה יש לך בידה? על מה אתה מתבלבל בכלל? למה החלטת שהמשפט שלי מעובד? כן, על סמך מה? פגעה מידת... אתה מכיר את הסיפור? כן. כמו שאמרנו, אולי הסיפור שלו, של אותו אחד, שנראה לפגע בו מידת הדין, מצד מידת הדין, הוא צריך היה לקבל עכשיו 4 מאסרי עולם, וקיבל 4 חודשים עבודות שירות. ואתה אומר, פגע בו מידת הדין, קיבל עבודות שירות. אם היית יודע באמת מה הסיפור שלו, היית מבין שהיה פה לא חסד, סופר דופר של חסד. כן, תבין, אז כמו שאמרנו, בגלל שאנחנו, אתה לא מכיר את הנתונים, אבל אנחנו שופטים על פי, נכון? יש כבודו משהו לעיר. מה? מה הסיפור נקודה לסיפור, לנקודה הזאת, להסבר הזה? כן, כן, בכלל. ככה זה להוסיף את הנקודה של הצדיק, שבעצם הוא מבטיק את הדינים. כן. שבעצם בלי הצדיק, אז זה גם קשור לבטיק הדינים, שאין את המתק הדינים כך בלי הצדיק. נכון. אני גם מתקשר משהו. איך הצדיק מבטיק את הדינים? שהוא מלמד אותך איך להתפלל, איך להוציא את החסד הגנוז, כן? בזה שאתה מתפלל עכשיו. אתה יכול עכשיו להפוך, למה התפילה נקרא מלשון אתר? אתר זה כלשון. מה תפקידו של הכלשון? להפוך את התפילה, כן? להפך. מה יופך את התפילה?
ביתר שכן, למה? במידת הדין, במידת הרחמים, פתאום אתה מגלה שבעצם היה פה במידת הרחמים. הצדיק הוא מסביר. עכשיו שאתה הופך, שאתה הופך, אתה לא עכשיו, עכשיו שימו לב, כשאני הופך, שימו לב, כשאני הופך, אני לא עכשיו מגלה דבר חדש שלא היה קיים. אני מגלה דבר שהיה נעלה מעיניי. זאת אומרת, זה היה הפוך, זה היה הפוך. מה ראיתי? ראיתי פה דין. איפה נמצא החסד? מתחת. מתחת. חייב. לכן חזן ממשילים את זה די קלה לאתר שהוא בעצם מה הוא עושה? הוא הופך ומגלה לך את מה שקיים. הוא מגלה לך את הקיים. לא, הוא לא עכשיו... איך אומרים? מייבא לך עכשיו מבחוץ דבר שלא קיים. הוא מגלה את הקיים, שרק שזה, הוא לא ראית את זה, ראית עכשיו את הדין, זה מה שראית. מה? כן, כן, אז פותח את העיניים. בסוף משה הוא מוציא את הרחמים האלה. אנחנו עושים את הפעולה והצדיק, הוא גורם לרחמים. ברור. הוא פעול תפילת השם הזה. נכון, נכון. אבל, בשביל זה, אבל הוא צריך את ההתארות הדלתתא שלך, את ההתקרבות שלך. ומה זה התקרבות? שתאמין בו. תאמין בו. אז במילה כל מי שהאמין בו, יכל, כן? יכל לצאת. זה חותם הידין. אם יש לך ידיים לקבל את התוכחה, כן? אז עכשיו כשנפגם החותם החיצון, אז יש לך בן אמה. יפה. טוב, בואו נמשיך. כי בית שמאי סבא שאין להתחיל, כי אם זקנים וצדיקים עובדי השם להעיר עליהם כל האור, כמו שנהגו כמה גדולים שלא קיבלו לישיבה כי הם צדיקים וכו'. שזה דעת רבן גמליאל. כל תלמיד שאין תוכו כברו, כן? זאת אומרת שהפנימיות שלו לא כמו החיצוניות שלו, כן? ואחר כך פוחד והולך, כי אחר כך פוחדים מהאור הגדול, כדי שיוכלו להיר גם בפחותים. זה דעת בית שמאי. ובית הלל אומרים להפך, כי היה ענב מאוד, ואמר שהעיקר הוא להתחיל מכל נקודה ונקודה טובה שיכולים. עכשיו, העיקר הזה עכשיו תתפוס, תמצא בו איזו נקודה טובה, ועם הנקודה הטובה הזאת תוציא אותו, כן? ולהתחיל העיקר מהקטנים ובני הנאורים. בבחינת מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. מה זה עולל? קטן. עכשיו, קטן, אבל שהוא מתונף בכל החיתולים שלו, בכל התינופת שלו, בכל ה... כן? זה עולל, כן? עכשיו, ממה יסד את העוז? ממה, מפי מה? מפי זקנים, מפי עוללים ויונקים יסד את העוז, כן? המלוכלכים וכו' יסד את העוז. שאלה, מה זה, למה מפי עוללים ויונקים. אם העולל, עולל זה כמו שאמרנו, זה תינוק שהוא מתונף בלכלוך שלו, אבל מה, הוא גם יונק, ממי הוא יונק? הוא יונק מתורתו של הצדיק. כי אם הוא עולל לבד, אז זה לא יעזור, צריך עולל ויונק. יסד את העוז. אז מה זה, מה זה יסד את ה? מה זה עוז? עוז זה עזות לקדושה. יש אדם עזות לקדושה שהוא מאמין בעצמו. כי כמו שאמרנו, עיקר התורה של הצדיק היא בעצם איך לגרום לך להאמין בעצמך. שתאמין שאתה חשוב ויקר בעיני השם, וגם אתה יכול להתחבר להשם. זה הפך מהדעת של הפלישתים, כמו שדיברנו על זה קודם. כי הפלישתים, כל המטרה שלהם שלא תאמין בעצמך. כי אם אתה תאמין בעצמך, אז אתה כבר לא תצטרך את המלך של הפלישתים. הוא לא יכול לראות. הוא לא צריך לראות. אין לו תפקיד. עכשיו, מה קורה? זה מאיים על הכיסא שלו. זה מאיים, המעיינות של אברהם אבינו, המעיינות האלו מאיימים על הכיסא שלו, מאיימים על המלכות שלו. הוא אומר, מה, אם אתה תוכל להסתדר לבד, מה יהיה? אז הוא נלחם בזה. הוא נלחם. רואים גם דבר מעניין, עם אחיש מלך גת. בהתחלה, שבאו העשרים, שתפסו דוד המלך, אז אמרו לו, כן, הנה זה שהרג את, כן? הרג את אחיך, כן? זה שהרגע, אמר, מה אתם רוצים? זה היה במלחמה, אנחנו אומרים, זה היה התנאי, מה אתם רוצים? התנאיתם, ואם היה הפוך, הוא בא אליהם בהתחלה עם צדק. אמרו לו, רגע, אם ככה, אז מה היה התנאי? שאנחנו נהיה עבדים, אז אתה כבר לא תוכל להיות מלך.
שהוא שמע את זה והרגיש שזה מהם על הכיסא שלו, אז הוא התהפך. אז פתאום, עזוב צדק. כבר אין צדק. מה? כן, הוא היה מוכר גת לתימנים. הוא היה מלך גת. מה? מה? כל השדות של הגת. כל התימנים לא נקראים. כן? אז פתאום התהפך, כן. יפה. אז זה מפי עוללים וינקים מסד את העוז, שזהו בחינת התנוצצות משיח שנאמר בו, יחוס על דל ואביון ועני ורוכב על חמור. ולכן נאמר בו, ונפשות אביונים יושיע. את מי הוא יושיע? את האביונים. מישהו דל, אני ודל. מה אתה עכשיו מושיע עשירים? כן? על מי הוא חס? על דל ואביון. כן? כי הלל גייר גרים רחוקים מאוד. לכן הגמרא מספרת במסכת שבת, שהלל היה מגייר את הגרים, אבל לא סתם גרים, כאלו גרים שבאו עם רעיונות משוגעים לגמרי. אחד רוצה להיות כהן גדול. אם אני לא כהן גדול, לא מתאים לי. וואלה, לך חיכינו. איפה היית עד היום? איפה היית עד היום? סוף סוף. זה כמו בעל ציבה של היום. ברוך השם, הגעת. בית שמיים, שמיים, דוחה אותו בעמת הבניין. למה אמרת הבניין? זה המקל שאיתו יורגן. למה? כי אתה מודד את עצמך בצורה לא נכונה. יש לעולם הזה היררכיה, יש סדר. איך דילגת על כל המדרגות? איך הגעת לכהן גדול? אין לך דעת בכלל. הלוואי שתהיה ישראל, איך כהן גדול? כן, זה כמו שבאו באו משטרה צבאית, עכשיו זה, כן, באו לישיבה, לוקדי עריקים. כן, לוקדי עריקים, נכנסו לישיבה, את כל הבחורים התחבאו תחת הספסלים, מתחבאו לזה, אז הראש ישיבה, בן 70 גם הוא התחבא. אמרו לו, הבחורים, רבנו, הם לא יגייסו אותך. מה, רמטכ"ל לא צריך. הוא בא עכשיו, כהן גדול, מה? הוא צריך כהן גדול. אבל זה אותו משקל. או זה בא, רוצה שילמדו אותו כל התורה לרגל אחת. או הוא רוצה רק תורה שבכתב, תורה שבעל פה לא מאמין, אני מאמין לך, כן, בכלל זו הדרך, כן? אז הוא יוצא שהילה לא עשתה מגייר גרים באמת, גר באמת, כמו שצריך, טוב. הוא לוקח את הגרים הם הכי מאפנים, הכי גרועים, ואותם הוא מגייר, כן. מה? כן? ואותם הוא מגייר. עכשיו, זה כמו בעלי שובה של היום, הוא ישב ואתם יוצאים. כן, אבל מה, אז באמת למה? כי הילה ידע למצוא בו איזו נקודה טובה, הוא ראה שיש לו טעויות, אבל יש בו איזושהי נקודת אמת. יש פה איזושהי נקודת אמת, ועם זה הוא התחיל, כן? זה לכאן התנוצצות משה שנאמר בו, חוזר דל ואביון, אני ורוכב על חמור, כי הלל גייר גרים רחוקים מאוד כמו שאמרו רבותינו ז"ל, והשיב לכל אחד כמו שאמרו רבותינו ז"ל. וזה, סעיף נ"א, וזה בבחינת חצי הלל של ראש חודש בימים האחרונים של פסח. עכשיו, זה לא סתם יחוד חול המועד, אלא זה בפרט חול המועד של פסח, כמו שעכשיו. כי בחול המועד של סוכות אנחנו אומרים הלל שלם. יש מושג, איך אומרים, לא גומרים עליו את הלל. מכירים את המושג הזה? זאת אומרת, הוא לא מושלם. מה זה חצי הלל? איך אומרים? צדיק, כן. לא צדיק גמור. כן, צדיק, צדיק. כי הראשון, היום הראשון של פסח, לא, בחוץ לארץ, מכילה. חוץ לארץ, הרי יומיים הראשונים, יומיים הראשונים אומרים הלל שלם. בארץ ישראל אומרים רק ביום הראשון. הכוונה, ימים האחרונים, בניגוד לימים, כן. כי ביום הראשון של פסח אנחנו אומרים הלל שלם, ושם עושים יומיים. כן? וזה בכלל חצי הלל של ראש חודש בימים האחרונים של פסח, שאף על פי שאין העצה השלמה עדיין שהוא עיקר הישועה. כלומר, מה זה חצי הלל? שעדיין הוא לא זכה לעצה השלמה, אחרי עיקר הישועה, שומעים עליו הלל שלם. אחד שכבר הגיע לשלמות העצה, יכול לגמור עליו את הלל, כן? אף על פי כן, זהו בעצמה ישועה,
שצריכים לומר עליו על כל פנים חצי הלל. זה גם ישוע. עצם זה שאומרים עליו חצי הלל, זאת אומרת שהוא בדרך של התיקון. מה שאני חזק באמונה בחסדו יתברך, שאיך שיהיה באיזה דרך שיוליכו אותי, אמצא שם השם יתברך בבחינת בכל דרכיך דאהו. כמו שאומרים, אותו נושא בבחינת, מה? שוטטנו בארבע פינות תרופה ולא מצאנו, שבנו אליך, וכמו שכתוב, אבד מנוס ממני, למרות שאבד מנוס ממני, שימו לב, באורח זו הלך, ואז שוב, תמנו פח לי, בתוך האורח, בתוך הדרך, זעקתי אליך השם, וכו', וכן הרבה וכן הלאה. זאת אומרת, אנחנו רואים שגם בתוך ההצעה יש עדיין בלבול, אבל אני לא אגיד עכשיו, בגלל שאין פה עצה שלמה ואין פה דרך מושלמת, אז אין פה כלום. לא, יש פה משהו. זה הסוד של חול המועד. זה לא מועד, זה לא יום טוב, אבל זה גם לא חול. כן? זה בדרך. כן? לכן אנחנו תמיד, חול המועד הוא בין שני ימים טובים. כן? זה היה יום טוב, קיבלנו את האור הגדול של הצדיק. עכשיו הצדיק מוריד אותנו, מה שנקרא, מכניס לנו לפרופורציה. בוא תחזור למקום שלך, כן? מה, כן? ותחשוף ותשתוקק, ואז תבנה כלים, ואז אתה תוכל לחזור שוב, בעצמך להיות יום טוב, כן? שזה היום טוב האחרון שלך, כן? בוא נסיים פה את הסעיף, כן? וכן הרבה וכן, שזה עיקר סוד קידוש החודש הנוסקים בהלכה הזו, והכל בכוח אמונת חכמים. שעדי ריבוי הספרים הקדושים שצריכים שתרבו כל כך באור האמת כזה. לכן אנחנו צריכים את הריבוי הספרים, כי הריבוי הספרים זה בעצם זה הגילוי של המעיינות החדשים. ככל שהחולה גדול יותר, הוא צריך עכשיו תחבולות יותר גדולות, וצריך רופא גדול יותר. ולא, ואתה עכשיו צריכים מעיינות חדשים. איך לגלות את זה, באופן שזה גם יאיר לו. עד שהכל ימצאו את השם יתברך בכל מקום שאין, שעל ידי זה ישוב הכל השם יתברך, וכו' לשם זכן בזאת השם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכור ישראל, ומשיכה למעלה מתורה ומצוות.